שלום לכם. החודש הזה הוא חודש מאוד מאוד מיוחד. הוא מתחיל בחג החירות ועובר ליום הזיכרון לשואה ולגבורה. ומשם ליום הזיכרון לחללי צהל, ומסתיים כמובן בשמחתנו ביום העצמאות של מדינת ישראל. החודש הזה מערבב שמחה ועצב, אפלה ויום טוב. כולנו מזדהים עם משפחות הנופלים ושמחים ביום העצמאות השבעים למדינת ישראל. מזמינים אתכם לצפות במגזין עניין ראשוני חדש, מגזין מספר 184. צפייה נעימה לכם. ואנחנו מתחילים שכולנו אוהבים את מדינת ישראל, אבל דני לב יסביר מדוע הוא במיוחד אוהב את מדינת ישראל. שלום לכם, שמי דניאל לב, והנושא שאני רוצה להציג לפניכם זה מה אני אוהב בישראל. עכשיו, התשובה לשאלה הזאת היא מאוד פשוטה. מבחינתי, אני אוהב את ישראל, אבל גם תשובה פשוטה צריכה הסבר. אהבתי לישראל החלה לא בלידתי, מכיוון שאני נולדתי באורוגוואי לפני 75 שנה. אהבה הזו נרקמה שלב אחרי שלב מגיל 9, שבו התחלתי ללכת לתנועת נוער ציונית, ובה עברתי את כל השלבים. הייתי חניך, הייתי מדריך, הייתי בהנהגה של התנועה, וגם עשיתי הכשרה חקלאית בחווה של התנועה. מה זה הכשרה חקלאית? אני אסביר לכם. בכל יום רביעי הגיע אלינו מדריך שהסביר לנו באיזה אמצעים מודרניים וטכנולוגיים עובדים בארץ בנושא חקלאות. ואנחנו למחרת המשכנו להחרוש עם אותו סוס, וורפנו, בתרגום יתום, כמו שהיינו עושים קודם, עד שאולי נגיע לישראל. השלב האחרון של התנועה הוא בעצם שלב ההתגשמות, עלייה ארצה, בעצם לבד, לקיבוץ. עלייה ארצה, אלה שתי מילים ששומעים אותם הרבה, אבל לא כל כך עוצרים לחשוב מה זה אומר בכלל. אבל במציאות זה אומר לעזוב משפחה, לעזוב לימודים, לעזוב חברים, לעזוב את השכונה, לעזוב את כל מה שהכרת, ובקיצור ולעניין, אם אנחנו רוצים לסכם, להחליף דיסקט, או בוא נגיד היום דיסק און קי. אבל ישראל, המקום שעליתי אליו בגיל 20 מאורוגוואי, זה המקום שנלחמתי עליו עם חברים שנהפכו להיות חבריי הטובים ביותר. זה המקום שפה פגשתי את אשתי והקמתי איתה משפחה בישראל. מקום שגידלתי בו דורות. זה המקום שפכתי בו דם, יזע ודמעות. זה המקום שפכתי להיות מה שאני היום. בכל העולם יש מקומות שכל אחד הוא ייחודי לעצמו. אבל כשאני רוצה להרגיש בבית, להגיע למקום שבו אני מרגיש שאני שייך בו, מרגיש גם שיש לי בו, מרגיש גם שתרמתי בו, אני נמצא
וחי בישראל. סיפור מרתק ומרגש שנכתב על ידי הסופר אלי רווה ונשמע במקרה על ידי חברתנו לצוות זהבה. היא בכישרונה איבדה את זה עם חבריה לצוות לסרט מרגש. עין לא תישאר יבשה. חיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים, מנסים למצוא את כל צבעי הקשת. הספר הזה, על הספר הזה עבדתי שש שנים כתבתי אותו. קשה לבנות פה משהו במילים, ואתה חי בזמן זמני ספור בלוח. גם אני הייתי בין המטיילים באוטובוס, וכבר שם על אדמת נחר החלטתי להפיק סרט מסיפורו האישי של אלי רווה. אני יכול לעזור לך. כן, אני אגיד לך. היום אשתי חוגגת יום הולדת עגול. הגעת למקום הנכון. אז חשבתי לקנות איזה תכשיט, מאורך, שווה משהו. אבל האמת היא, רגע, שיש לה הכל. לכן אני מתלבט מה. לא יודע מה. אין מצב כזה של אישה, יש הכל. לכל אישה תמיד חסר משהו. טבעת, שרשרת, עגילים, זה דבר שכל אישה תשמח לקבל. אם קנית, יהיה לך כמה לילות מהנגים. בוא תראה את הסחורה שלנו. סחורה מדהימה, תסתכל. אולי אתה צודק, אני אבדוק פה את מה שיש פה. אולי אני אמצא לה משהו. בהחלט. נראה לך את השרשרת הזו, היא פשוט מדהימה. היא מפנינים אמיתיות. כן, אבל יש לה שרשרות. תן לי להסתכל. בבקשה. אני אסתכל. תבדוק, כן. יש לך פה איזה עגילים אולי? יש, בוודאי, יש כמה עגילים, רק רגע, אני אראה לך, מיד. נמצא את העגילים, רק רגע. זו העגילים שלנו, הנה, זוג עגילים. הנה זוג עגילים, okay. יוצא מן הכלל, זה מזרקונים. זה לא יעלום, אבל זה חומר מיוחד במינו. אנשים מאוד okay. אוהבות את הזרקונים. תסתכל, אני בינתיים מטפל בגברת. שלום גברת, כן, מה אני יכול לעזור לך? שלום. שלום. טוב, תראה, לא רע. אני הבאתי פה, יש פה משהו מאוד מאוד יקר. תראה, אני למכור, אתה לקנות? גברת, זה מקום מאוד מכובד, פה לא קונים סחורות מחוץ לארץ. אבל תראה, בעלי כל כך חולה, זה בשבילו, אני... אני אבדוק את זה, בסדר? גברת, זה לא שווה אפילו 50 שקל. זה הגילים הכי יפים. באמת, 20 שקלים. 20 שקלים? זה לא יספיק, בעלי חולה מאוד מאוד. אני צריכה לקנות לו תרופה, להציל. זה לא זהב אמיתי. אין דבר כזה, זה מאוד יקר לי. אם לא בעלי חולה, אנוש, אני לא מוכר. גברת, אתם הרוסים שמגיעים לכאן, אתם חושבים שאתם יכולים למכור לנו כל דבר כאן בארץ. זה לא הולך. אולי שם בחוץ לארץ יכולתם לעשות את זה. כאן בארץ אי אפשר. זה לא הפקרות. אני הולך ישר, רובנה. זה לא יפה, אדוני, ככה מדבר אליי. גברת, 50 שקלים. לא, 50 שקלים, לא, לא, גם לא אתן, לא. את יודעת מה, אני מוכן לתת לך 100. 100 שקלים? 100 שקלים, כן. 100 שקלים. שימי כאן, הנה, טוב. יופי. הנה, בבקשה. בוא. אדוני, זה בריאות, זה לא יפה ככה. מה לא יפה ככה? הנה כסף. מה אתה חושב? מה? אתה אמרת 100. אני אמרתי 100? זה לא יפה. כן, אתה אמרת 100, בקולך אתה אמרת 100. למה, אני שקר? את יודעת מה, אם אני אמרתי 100, אני מוכן לכבד את המילה שלי כמובן, ואני אתן לך את כל 100, בבקשה. הנה, קחי, אני אשאיר את העגילים אצלי. טוב. כן? בסדר. יופי.
תשים אותם פה. רק שבעלי יהיה בריא, רק שיהיה בריא שאני אצליח לקנות. שלום גברת, ואל תשכחי את הכסף הזה להשקיע בתרופות לבעלך. שלום גברת. מה מצא חן בעיניך? תודה. מה? כלום. שתי לי בריא. אלי, אחרי שאני קראתי את הספר שלך, זוג הגילים, ושמעתי את הסיפור שלך באוטובוס שסיפרת לחבר'ה בטיול, אני תוהה, למה לא הגבת שם בחנות? אם אני חושב בדיעבד, אז לא חשבתי על זה. היא לא פנתה עליי, היא אפילו לא הסתכלה עליי. היא הסתכלה רק אל הזבן, רק אל הזבן. אני לא הייתי קיים בשבילה. אתה התייסרת? זה לא עניין שהתייסרתי. היה לי נקיפת מצפון, נקיפת מצפון מאוד חזקה. כשראיתי אותה עולה על אוטובוס, אני היה לי דמעות בעיניים. ואני אפילו אומר את זה גם בספר, שמתנה לאשתי לא קניתי. אני חזרתי עצבני הבית. אני אמרתי, איך אני אינטלקטואל, אדם שכתב 23 ספרים עד אותו יום, איך אני כמו אידיוט, עמדתי בחנות ולא התערבתי. אני ידעתי שאני לא התנהגתי בסדר. זה עד נקודה. לא התנהגתי בסדר. אוקיי, אז שתית קצת קפה, כנראה בבית, והתעשתת, וחשבת מה אתה הולך לעשות עכשיו. נכון. חלפו לי המון מחשבות, נגיד פוריות, בונות בראש, אבל פסלתי את כולם. עד שעלית לרעיון לכתוב מכתב למקומון, מקומונים, יש 3-4 מקומונים, וגם את המכתב לא כתבתי. חשבתי, מה זה יעזור? אבל מה החלטת לגבי האישה, לגבי הגילים? מה החלטת? החלטתי שאני חוזר למחרת, בבוקר. הדבר הראשון שאני עושה מחר בבוקר, אני חוזר לחנות לתכשיטים וקונה ב-100-150 שקל את הזוג הגילים מהזבן האנטיפטי. כך אני, הוא אצלי בראש, בידיים, הזבן האנטיפטי. כן, אדוני, שלום. אני יכול לעזור לך. אני רוצה לקנות זוג הגילים. יש לנו משהו חדש. לא סיימתי משפט, לא. אני רוצה לקנות זוג הגילים שקניתי אתמול מעולה חדשה. אדוני, אנחנו חנות מכובדת, אני לא קונה סתם הגילים מעולים חדשים. וואי, רגע. כן, מה? אני הייתי פה אתמול. כן, אתמול בבוקר. וראית? וראיתי שקנית פה זוג הגילים מעולה חדשה. אתה יודע מה, אתה צודק? שכחתי. לא, אני... כן. זה אחרי ששמת שם. שמתי פה במגירה. אפילו לא הספקתי לבדוק כמה זה עולה. תן לי רגע לבדוק. שנייה. לא ידעתי. 750 שקלים, וזה מחיר מציאה, מחיר רצפה. תן לי מחיר שאני אוכל לקנות, אבל לא 750. אתה יודע מה, בגלל שאתה הזכרת לי שהם כאן, אני מוכן לתת לך את זה ב-500 שקלים, אבל ממש מחיר רצפה. טוב, אתה יודע מה, תן לי רגע. טוב, אוקיי. יש לי פה צ'ק, אתה מקבל? אני מקבל. אני משאיר פתוח. תשאיר פתוח, 100%, תודה רבה. עשית עסקה מצוינת, מצוינת, חבל על הזמן. אחרי שקנית את העגילים, מה החלטת לעשות איתם? קיוויתי שבאחד הימים אני אפגוש באישה ואני אחזר לה. ושמתי את הזוג עגילים בתוך הכיס השמאלי שלי, יצאתי מהחנות, ואני הייתי משוכנע. פתח תקווה לא הייתה כל כך גדולה כמו שהיום. אז לפני 20 שנה אני הכרתי המון אנשים בפתח תקווה, זה לא קורה היום. הייתי משוכנע שאני אפגוש בה שבוע, שבועיים, 10 ימים, אני אפגוש בה. ואני אחזר לה, אני הייתי בטוח שתהיה לה תדהמה על הפנים או משהו כזה. וככה העברת את העגילים מכיס לכיס? כן, במשך 8 חודשים, כל פעם שלבשתי חולצה, זה המנסות שלי, לפני אשתי. מה, אני אספר לה שקניתי את הזוג עגילים בסכום מופרז, שהם לא שווים את מה שהוא אמר, ולא רק שקניתי בסכום מופרז, אני גם הולך לתת את זה לאיזו אישה אלומה. ותגיד, אלי, עד מתי נמשך המעבר הזה של העגילים מחולצה לחולצה והסוד הזה? זה היה צריך להיות עד אינסוף, עד אינסוף. אני לא יודע עד מתי, אבל מה שקרה בערך כ-8 חודשים לאחר המקרה בחנות,
הבן שלנו, הבחור ערן, הודיע לנו שהוא ואורלי, חברה שלו, שכבר כמה שנים הם רצו ביחד, הם עומדים להתחתן, ואצלנו מקובל שנותנים מתנת שהחתן נותן מתנת ירוצים לקלה וגם להפך. אז אורלי אמרה, זוג הגלים. זה מקובל שהאישה רצתה באותם ימים תכשיט כלשהו, אז הלכנו עם אורלי לחנות תכשיטים נוספת בפתח תקווה, ושם קרה דבר המדהים, אולי הראשון בשרשרת שהביא אותי בכלל לכתוב את הספר הזה, היא בחרה בזוג עגלים בדיוק, זה כמו שני גלגלי אורס שאני מחזיק כל הזמן בכיס שמאלי של החולצה שלי. תפסתי בידה של אורלי ואמר לי, אורלי בוא נצא החוצה, בבהלה. והיא אמרה לי, מה אתה מושך? עוד לא קנינו. ורן הבן שלי אומר, אבא, למה הפנים שלך חברות? מה, אתה חולה? אמרתי, בוא נצא החוצה כולנו. טוב, יצאנו החוצה, שמעו לי. הוצאתי את הזוג הגילים מהכיס, ואמר לי, אורלי, את הצבעת בדיוק על זוג הגילים הזה, כמו בחנות, כמו שאני מחזיק בכיס. את רוצה אותם? הוא אמרה, כן, אבל מאיפה יש לך אותם? נלך הביתה ואני אספר לך. זהו. אני סיימתי את הדבר הזה, אמנם לא כמו שקיוויתי, לא כמו שרציתי, אבל זה המציאות. יש מציאות ויש חלום, חלום נגמר. אם החיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם. אני זוכר אותך, אני הייתי בחנות התכשיטים כשאת מכרת את הזוג הגילים לזבן האנטיפתי עבור צופת מצילת חיים לבעלך, לא? בעלי נפטר, לא הצלחתי להשיג את התרופה בשבילו, לא הספיקו לי הכסף. בעלי נפטר. בוא, אתה באמת מכיר אותי, בוא, שף קצת, שף קצת. אני מצטרר בעליך, אבל אני גם זוכר אפילו, אם זה נכון, שאת אמרת שהגילים האלה היו מאוד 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 יקרים לליבך. נכון, אחרי שבעלי נפטר, אחרי שנגמרה השבעה, אז מה לעשות? הלכתי, אמרתי, אני בכל זאת אקח את הגילים האלה, אני אקנה אותם בחזרה. אבל המוכר אמר, לא. הם כבר לא אצלי, אני מכרתי אותם, והם כבר לא אצלי, את לא יכולה לקנות אותם. מה אני יכולה לעשות? הם כל כך, כל כך יקרים לי. אני קניתי אותם, אני, שמי אלי. שמי סלי. אני קניתי אותם. אתה קנית אותם? אלי, הם אצלך? וואו, כמה הייתי רוצה לקבל אותם בחזרה. באמת, בשביל אשתך? זה עוד תכשיט, אבל בשבילי זה כל העולם. אני קיבלתי אותם מבעלי הראשון בירוסים, מבעלי הראשון אברהם. והוא אמר לי, הגילים האלה אף פעם אל תמכרי אותם. זה משהו שעובר בירושה במשפחתנו. ואני כל כך שמרתי אותם. ועכשיו, באמת, אם הם אצלך, אני מוכנה לשלם לך כל הון בעולם, כי בשבילי הם הכל. בזכות אברהם בעלי הראשון, אני נשארתי בחיים. ובאמת, באמת, כמה הייתי נותן בשביל לקבל אותם בחזרה. אולי בכל זאת אתה יודע איך אפשר לקבל אותם בחזרה. הם כל כך יקרים לי, כי זה הזיכרון היחיד שנותר לי מאברהם שלי. הם לא אצלי, אני מצטער, הם לא אצלי. אתה יודע מה היה? אני אספר לך. אצלנו, אנחנו רצנו, זה היה במלחמת העולם, ואנחנו רצנו, ורצנו דרך הגבול הרוסי מהנאצים הארורים האלה. ואז חלק מהאנשים פנו ימינה, חלק שמאלה. אני פניתי ימינה, אברהם ועוד קבוצה שמאלה, ואז הנאצים האלה פגעו לי ברגל עם שני קלעים, ואני מסתכלת, כל אלה, אני התעלפתי וראיתי כל אלה שפנו שמאלה, נהרגו. אתה יודע איך זה, החיים ממשיכים. אני התחתנתי שנית, ועכשיו לצערי עוד פעם אלמנה, מה אני אעשה? את יודעת, מחר ליל הסדר.
אנחנו עושים מחר ליל הסדר בצורה מצומצמת, משפחה מצומצמת. יבואו כמה אנשים כמו אני ואשתי, הזוג הצעיר כמו הבן שלי וכלתי שהם התחתנו עכשיו, ועוד בן צעיר. יהיה זוג הגילים, תבואי, נעשה את הכתובת, נתן את הכתובת. כן, כן, תן לי בבקשה את הכתובת. הנה, יש לי פה במקרה עד שאני... אני בהחלט, בהחלט אשתדל לבוא. בשבילי הדבר הזה מאוד, מאוד, מאוד יקר. הנה, תבואי. זה היה נורנה, אביזטיל נפייטי. אלי, אני באמת כל כך מודה לך. באמת אני מודה לך. הכתובת אצלך, מחר בשבע, הגילים יהיו אצלנו. בסדר. אל תאחרי, ביי, להתראות. תודה. מנסים למצוא את כל צבעי הקשת, עובדים קשה לבנות פה משהו במילים, ואתה חי בזמן זמנים. והיא באה? היא באה ברצון, היא באה בריצה. היא באה לקבל את הזוג הגילים בחזרה. ומה באמת התפתח שם עם הקלה שלך? הם דיברו ביניהם. ואני חושב שבזכות זה שאורלי קיבלה את זה כמתנת אירוסים, כמו שהיא קיבלה מתנת אירוסים כשהייתה בת 19, ואורלי גם כן בערך קיבלה בגיל כזה, אני חושב שאז היא אותה עוד בודדה. הבן שלה עוד היה ברוסיה, היה מסורב עלייה, והייתה לבד, וכנראה שזה שכנע אותה, או שזה השפיע עליה, שהיא אמרה, טוב, בינתיים זה שישאר אצלך. מה זה בינתיים? בינתיים זה לתמיד. ככה הבנתי את זה. פשוט היא נסוגה, היא ראה שאנחנו משפחה נחמדה. ואורלי הייתה מוכנה לתת לה את הגילים? לא יודע. אני חושב שאורלי לא הייתה מבטלת. אני חושב, חשבתי שעניין הגילים מיצה את עצמו, הגיע לסיומו. יצא לי, יותר לא פגשתי. לא החלפתי איתה מילה בטלפון. גם אין לי את הטלפון שלה. גם לא יודע את שם משפחתה, לא את הכתובת שלה. כלום. זהו, יצא לי, נקודה. הכל נסגר לטובת כולנו. ככה חשבתי וזהו. אבל הגורל רצה משהו אחר. עובדים קשה לבנות פה משהו במילים, ואתה חי בזמן זמני ספור בלוח, ומקווה לשתות את החיים. סלי, נכון? וואה, איזה הפתעה, איזה הפתעה. את נראית מצוין. פנים שלך, איזה פנים בריאות יש לך בחיי. איזה קומפלימנט, מה אתה אומר? אתה יודע מה? אם אתה היית מכיר אותי כשהייתי צעירה, אתה יודע כמה מחזרים היו אחריי? אני מאמין. מה? מה שהיום? היום זה אישה סקינה, מה לעשות? לא, את לא סקינה. אבל משתדלים, משתדלים. את נראית מצוין. את יודעת, סלי, מחר ליל הסדר. את זוכרת שהשתתלנו לפני שנה והיה לך בסדר גמור, אז גם מחר, אולי תבואי, מחר אנחנו עושים ליל סדר גדול. יהיו כל בני משפחה שלי, יהיו הורים שלי, יהיו אחים, ילדים שלי. תבואי, תדעת מה, גם הגילים יהיו. מה את אומרת? את רוצה לבוא מחר? תראה, אני לא מבטיחה בדיוק, אלי, כי אני מוזמנת לאח שלי. אז אני אצטרך להחליט באיזה, מתי לבוא, קודם לאח שלי או קודם אליך, אבל בכל אופן אני אבוא. באמת, בשביל הגילים האלה אני מוכנה לעשות תשתדלי, הכל. תשתדלי, תשתדלי. אני אגיד לך מה... לא, את הכתובת אין צורך, אין צורך. אני הייתי הרי שם ואני זוכרת והכל. ובין כל ארץ סך הכל רוצה לשמוח. נקרא קודש, זה זמן חרותינו. נקרא קודש, זה לתת משליים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ובקודשי לשכה, בשמחה ובצצון נחלתנו. ברוך אתה מקדש
ישראל והזמנים. יהודה. אוי, סוף סוף באת. אוי, שלום, שלום. אני נורא מצטערת שאני איחרתי. לא איחרת הרבה. אני לא זכרתי את המקום בדיוק. אני זכרתי רק את הרחוב. אוי, איזה משפחה. את אשתי את מכירה, נכון? בטח, עוד משנה שעברה. כן, בטח. כל כך שמחתי שהזמנת אותי. זה יונתן. נעים מאוד. זה רן משנה שעברה. נעים מאוד. והנה אורלי עם הגילים שלך. וואו, כמה אני מתרגש. כל המשפחה פה. הנה אבא שלי. אברהם? אברהם! אוי, אברהם! לא! זה לא יכול להיות! וואו! מלחמה שאף פעם לא די לה היא עכשיו במקום אחר ובישים שבים לי אין חשבתי שכולם נהרגו כסוס בלי רחבות והבית נסגר באמת על הטוב והרע ראיתי את הגילים איזה הגילים שאתה נתת לי אז המלחמה הארורה הזאת מה היא עשתה לנו היינו יכולים להיות ביחד לפחות עכשיו לעת זקנה נוכל קצת עוד להיות ביחד אני לא יודעת לא תיארתי לעצמי שאני אזכה לא תיארתי לעצמי אברהם שלי המצווה בשמיים התחילו שוב השניים צריכים לגמור מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות מכל הלילות שבכל הלילות אנו אוכלים חמש הלילה הזה כולנו מסובים החונך מרים את הידיים שלו מתוך הספר ואינם שלו כמו פרושקטור ואומר סלי זה את? וסלי מתפרד את זה עברית אותך נהרד בגבול רוסי המקולל אבל יריד אותך נרגד בגבול המקולל עד פה, בוא נמצאים את הדקלן את הספר זוג הגילים. זהו, כאן סיימנו. מקווים שנהנתם. מאחלים לכולם שוב חג עצמאות שמח. ולהתראות במגזין הבא.